פרשת נוח, פרק ו', פסוק ט', אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, ויולד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יאפת, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. עשה לך תיבת עצה גופר, כי נים תעשה את התיבה. وخفرتا اوتا مبايت بايت وميحوت بكوفر اشار عاشر تعسه اوتا 300 اما اورخ هتبا 50 اما رحبه و30 اما كمتا تشوهر تعسه لاتبا والاما تخللنا ملهعلى وفاتح هتبا بتيدا تاسيم تحت جيم شليم و 30 بعسها واني انني مفي مبول مقبول مايم على الارض ليشحيت كل بسار عشر بروح حجم من تحت السمايم كل عشر بارض يغوا وحكي موتي اتبريتي اتاخ ובאת אל התיבה, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך. ומכל החי, מכל בשר, שיניים מכל תביא אל התיבה להחיות איתך, זכר ונקבה יהיו. מהעוף למינהו, ומן הבהמה למינק, מכל רמס האדמה למינהו, שיניים מכל יבואו אליך להחיות, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. פרק זין. ויאמר אדוני לנוח בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא שניים איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה לחיות זרע על פני כל הארץ. כי לימים עוד שבעה, אנוכי ממטיר על הארץ ארבעים יום וארבעים לילה, ומחיתי את כל היקום אשר עשיתי מעל פני האדמה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו אדוני. ונוח בן שש מאות שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו, ונשי בניו איתו אל התיבה, מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה, ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שיניים שיניים באו אל נוח אל הטיבה זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. ויהי לשבעת הימים ומי המבול היו על הארץ, בשנת שש מאות שנה לחיי נוח, בחודש השני, בשבעה עשר יום לחודש, ביום הזה נפגעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמיים נפתחו, ויהי הגשם על הארץ ארבעים יום וארבעים לילה. בעצם היום הזה בא נוח ושם וחם, ויפת בני נוח, ואשת נוח, ושלושת נשי בניו, איתם אל התיבה. המה וכל החיה למינה, וכל הבהמה למינה. וכל הרמס הרומס על הארץ למיניהו, וכל העוף למיניהו, כל ציפור כל כנף. ויבואו אל נוח אל התיבה, שניים שניים מכל הבשר, אשר בו רוח חיים, והבאים זכר ונקבה מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים, ויסגור אדוני בעדו. ויהי המבול ארבעים יום על הארץ, וירבו המים, וייסעו את התיבה, ותרום מעל הארץ. ויגברו המים, וירבו מאוד על הארץ, ותלך התיבה על פני המים. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמים. חמש עשרה אמה מלמעלה גברו המים ויחושו ההרים, ויגבע כל בשר הרומס על הארץ, בעוף ובבהמה ובחיה, ובכל השרץ השורץ על הארץ וכל האדם. כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו. ויימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, ויימחו מן הארץ, וישאר אך נוח, ואשר איתו בתיבה, ויגברו המים על הארץ חמישים ומאט יום. פרק ח', ויזכור אלוהים את נוח. ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה. ויעבר אלוהים רוח על הארץ, וישוקו המים, ויסחרו מעיינות תהום, וארובות השמים, ויכלה הגשם מן השמים, וישובו המים מעל הארץ הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה חמישים ומאות יום. ותנח התיבה בחודש השביעי בשבעה עשר יום לחודש על הרי עררת. והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי, בעשירי באחד לחודש נראו ראשי ההרים. ויהי מקץ ארבעים יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה, וישלח את העורב, ויצא יצוב ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. וישלח את היונה מאיתו לראות הכללו המים מעל פני האדמה, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה. ותשוב אליו אל התיבה, כי מים על פני כל הארץ. וישלח ידו ויקחיה ויבא אותה אליו אל התיבה. و یحیی العاد شیبعت یمیم آخریم و یوسف شلّح ات های من هت توا و توا الاف های جنا لعترف و هنّه علی زای طرف بفیها و یدا نوح کال و هم ماهم معالها آرز و ییحل العاد شیبعت یمیم آخریم و یشلّح ات های و لو ایلا و عود ویهی به اخد و ششمه اوت شنه برشون به اخد لخودش حاربو هم مائیم معل هارت و یاسر نوح ات مخسه هتبا و یار و هنه حاربو بینه هادمه و به خودش هشنی به شبعه و عسریم یوم لخودش וידבר אלוהים אל נח לאמור, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. כל החיה אשר איתך, מכל בשר בעוף ובבהמה, ובכל הרמס הרומס על הארץ, הייצא איתך. ושרצו בארץ, ופרו ורבו על הארץ. نُوح و یه تنه نوح اون ناب و اشتو انشون ناب ای تو کل ها حدیا کل ها رمیس و کل ها عوف کل رمیس آل ها آریز ل میش به حتهم یه تیو مینه هت تیва و ییه نوح میزبیه لدونای و یکح میکل ها بهمه هت تورا و میکل ها عوف هت تور و یا آل علود بمیزبیه

ויום ולילה לא ישבותו. פרק ט' ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ויאמר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, ועל כל עוף השמיים, בכל אשר תרמוס האדמה, ובכל דגי הים, בידיכם ניתנו. כל רמס אשר הוא חי, לכם יהיה לאוכלה. כירק עשב נתתי לכם את כל. אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו, ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש. מיד כל חיה אדרשנו, ומיד האדם, מיד איש אחיו אדרוש. את נפש האדם. שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, ואתם פרו ורבו שירצו בארץ ורבו בה. ו... ויאמר אלוהים אל נוח ואל בניו איתו לאמור, ואני הנני מקים את בריתי איתכם, ואת זרעכם אחריכם, ואת כל נפש החיה אשר איתכם, בעוף, בבהמה, ובכל חיית הארץ איתכם, מכל יוצאי התיבה לכל חיית הארץ. והקים אותי את בריתי איתכם, ולא יכרת כל בשר עוד ממי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. ויאמר אלוהים, זאת אות הברית אשר אני נותן ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. את קשתי נתתי בענן, והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ, והיה בענני ענן על הארץ, ונראתה הקשת בענן, וזכרתי את בריתי. אשר ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה בכל בשר, ולא יהיה עוד המים למבול לשחט כל בשר. והייתה הקשת בענן, וראיתיה לזכור ברית עולם, בין אלוהים ובין כל נפש חיה בכל בשר אשר על הארץ. ויאמר אלוהים אל נוח, זאת אות הברית אשר הקימותי ביני ובין כל בשר אשר על הארץ. ויהיו בני נוח היוצאים מן התיבה שם וחם ויפת וחם הוא אבי נען. שלושה אלה בני נוח, ומאלה נפצה כל הארץ. ויהן נוח איש האדמה וייטע כרם, וישת מן היין, וישכר, וידגל בתוך אהלו, וירחם אבי חנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ, ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית, ויכסו את ערוות אביהם, وفنهم أحورانيت وعربات أبيهم لو رأو ويكت نوح ميينو ويدا كل أشير عسالو بنوحا كتان ويومر أرور كناعن عبد عوديم يهيي لأحاب ويومر بروح أدنى إلهي الشم ويهي كناعن عبد لامو يفت אלוהים ליפת, וישכון באוהו שם ויהי חנען עבד למו ויהי נוח אחר המבול שלוש מאות שנה וחמישים שנה. ויהי כל ימי נוח תשע מאות שנה וחמישים שנה ויאמות. פרק י' ואלה תולדות בני נוח שם חם ויפת, וייוולדו להם בנים אחר המבול. בני יפת גומר ומגוג, ומדי, ויוון, ותובל, ומשך, ותירס. ובני גומר אשכנז, וריפת, ותוגרמה. ובני יוון אלישע ותרשיש, כיתים ודודנים. מאלה נפרדו איי הגויים בארצותם, איש ללשונו למשפחותם בגויהם. ובני חם כוש ומצרים ופות וכנען, ובני חוש שיבה וחבילה, ושבתה ורעמה, וסבתך ובני רעמה שיבה ודדן, וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. הוא היה גיבור ציד לפני אדוני, על כן יאמר

ואת ענמים, ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים, ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלשתים, ואת כפתורים. וכן נעם ילד את סידון בכורו, ואת חטא, ואת היבושי, ואת האמורי, ואת הגרגשי, ואת החיבי, ואת הערכי, ואת הסיני, ואת הארבדי, ואת הצמרי, ואת החמתי. ואחר נפוצו משפחות הכנעני. ויהי גבול הכנעני מצדון בואך בוא גררה עד עזה, בואך סדומה ועמורה ואדמה, וצבויים עד לעשה. אלה ונחם למשפחותם, ללשונותם בארצותם בגויהם. ולשם יולד גם הוא

ושם אחיו יוקטן, ויוקטן ילד את אלמודד, ואת שאלף, ואת חצר מוות, ואת יערח, ואת הדורם, ואת אוזל, ואת דקלה, ואת אובל, ואת אבימאל, ואת שבה ואת אופיר, ואת חבילה, ואת יובב, כל אלה בני יוקטן. ויהי מושבם ממשה, בואכה ספרה, הר הקדם, אלה בני שם למשפחותם ללשונותם, בארצותם לגויהם. אלה משפחות בני נוח לתולדותם בגויהם, ומאלה נפרדו הגויים בארץ אחר המבול. פרק יא: ויהי כל הארץ, שפה אחת ודברים אחדים. وهي نص مكدم مكيد ويمتقوه بأرض بقية الشين عار ضياش الشم ويوم يروق يشعل رعيه هذا نبنا لي بنيم بن يصرفا ليصرفا وتي لهيم هل لبنا لي لَحُومَرٌ فيها حمار عيال هذا نعير أم ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות, ועתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הבה נרדה ונבלה שם שפתם אשר לא ישמעו איש שפת רעהו. ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ ומשם הפיצם אדוני על פני כל הארץ. אלה תולדות שם, שם בן מאות שנה, ויולד את ארפחשד שנתיים אחר המבול. ויחי שם אחרי הולידו את ארפחשד חמש מאות שנה, ויולד בנים ובנות. וארפחשד חי חמש ושלושים שנה, ויולד את שאלח. ויחי ארפחשד אחרי הולידו את שלח שלוש שנים וארבע מאות שנה ויולד בנים ובנות ושלח חי שלושים שנה ויולד את עבר ויחי שלח אחרי הולידו את עבר שלוש שנים וארבע מאות שנה ויולד בנים ובנות ויחי עבר ארבע ושלושים שנה ויולד את פעלג ויחי עבר אחרי הולידו את פלג שלושים שנה וארבע מאות שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי פלג שלושים שנה, ויולד את רעו. ויחי פלג אחרי הולידו את רעו, תשע שנים ומאתיים שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי רעו שתיים ושלושים שנה, ויולד את סירוג. ויחי רעו אחרי הולידו את סירוג, שבע שנים. ומאתיים שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי סירוק שלושים שנה, ויולד את נחור. ויחי סירוק אחרי הולידו את נחור, מאתיים שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי נחור, תשע ועשרים שנה, ויולד את טערך. ויחי נחור, אחרי הולידו את תרח, תשע עשרה שנה ומאת שנה. ויולד בנים ובנות, ויחי טרח שבעים שנה, ויולד את אברהם, את נחור ואת הרן, ואלה תולדות טרח. טרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, והרן הוליד את לוט, וימות הרן על פני טרח אביו, בארץ מולדתו באור כסדים ויקח אברהם ונחור להם נשים, שם אשת אברהם שרי ושם אשת נחור מילכה, בת הרן, אבי מילכה ואבי יסקה. ותהי שרי עקרה אין לה ולד. ויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט בן הרן בן בנו ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו. ויצאו איתם מאור כשדים ללכת ארצה כנען ויבואו עד חרם וישבו שם, ויהיו ימי תרח חמש שנים ומאתיים שנה, וימות תרח בחרם.